אין שינוי אמיתי בשינוי. כשאני חושב שאני עברתי איזה שינוי מנקודת המבט של התודעה, רגע אחרי זה כבר מחשבה חדשה מופיעה. וכבר ההיא שימינה שהיא עברה שינוי איננה. ואז היא משווה ואומרת, רגע, איך זה יכול להיות? כבר הבנתי. אני לא אמורה שיהיו לי את המחשבות האלה יותר. וכבר זה משתנה עוד פעם למשהו אחר. אז אין שינוי אמיתי בשינוי, תשכחו מזה. לכן אנשים לא משנה מה. עד שאתם לא רואים כל רגע את האשליה וחווים את עצמכם, השינוי היחידי שהוא ממשי זה זה שלא משתנה, הוא לא שינוי, הוא חוויה של עצמכם. לכן כל עוד זה בעולם הדמיונות, אין, אנשים לא משנה מה, כל עוד מזוהים אני הזאתי שחושבת ואני התודעה ואני המחשבות, אז רגע זה ככה ורגע זה ככה, זה איך זה מופיע נעלם, מופיע נעלם, מופיע נעלם, מופיע נעלם. אין לזה אפילו רצף אמיתי. כלום. אז מנקודת המבט של וואו, אני לא חווה טרנספורמציה. אם תראו שזה לא אתם, תעזבו את עזבו להתמכר אלא להתמגנט על הרעיונות האלה. התודעה מפנה את המבט מזה, ואז היא יכולה לנוח בתוך עצמכם. זה הדבר היחידי שהוא ממשי. אז זה השינוי הממשי, רק זה לא משתנה. זה אומר שינוי יחידי, זה רק התעוררות לעצמכם. שום, כל השאר, רק חולמים. אז התודעה היא חולמת, אז היא מחליפה חלום בחלום לעוד חלום, ובגלל שהחלום במלא הטבע של האומה להשתנות, כל הזמן זה משתנה, ומתוך הרגל היא משווה. אז איך אני מתעוררת לעצמי? ככל שאת רואה, התודעה רואה את האשליה, ומפנה את המבט, ואת חובה את מי שאת, ככה זה קורה. אז מה זה לא להתווכח עם המציאות? זה לא קשור למי שאני, וזה זה נראה כמו שינוי שקורה בתוך התודעה. לא, מי שאת מתווכח עם המציאות? מי שאני לא, לא במערכת יחסים עם מי. רק הוא אחד עם המציאות. כן, רק השינוי נעשה בתודעה, הוא לא נעשה בתוך מי שאני. התודעה רגע אחד לא מתווכחת, רגע שני מתווכחת. אז היא לא מתווכחת, ואז יתוש שוקץ אותה, והיא כבר שכחה שהיא לא מתווכחת, ועכשיו היא לא רוצה את היתוש הזה. מנקודת המבט של עצמך, את חובה שקט, אין ויכוח. אז רובד אחד זה באשליה לא להתווכח. רק זה זמני, כי רגע אחד התודעה לא מתווכחת, ועכשיו לא משנה מה יקרה, רגע שני, מתוך הרגל, כן. רק מי שאה, לעולם לא מתפקח עם המציאות. מי שאני זה לא נוגע. המציאות לא מתקיימת בלי מי שאה, ומי שאה את אחד עם המציאות. אין נפרדות. זה לא להתפקח עם המציאות. כי התודעה עושה חוקרת, היא לא מתפקחת עם המציאות. ואז משהו קורה והיא לא חוקרת, היא מאמינה שזה אמיתי, מה זה מתווכחת? היא לא רק שהיא מתווכחת, היא רוצה להילחם על הרעיון שלה כאילו זה המציאות. כי לתודעה יש לה זכירה עצמית ושכחה. אז היא תנוע בין השניים. מי שאת, אין שכחה עצמית, מי שאת. זה המקום היחידי שהוא ממשי. לכן, אם נפתח עוד פעם את אביב, ונתחיל להיכנס אותו, לתוך זה, נראה, וכל מי שיתעורר לעצמו, מכוונים כל פעם שאין שחרור, בלי לחוות את עצמך, ולהגן את התודעה בתוך עצמך.
כי אפילו אם התודעה אומרת, אוקיי, סבלתי, ומשהו התעורר בתודעה, והיא מתחילה לבחון את הרעיונות של עצמה. והיא חובה פחות סבל, זה רק זמני. זה רק עניין של זמן. כל עוד היא תופיע, פתאום היא תשכח, והיא תזדהה עם המחשבה, ופתאום הסבל ייראה לאמיתי. כי היא פתאום מזוהה כישות נפרדת, ושוכחת את המקום. אז כשהתודעה אומרת, אני פחות סובלת, יש אני שזה רק עכשיו. מה ברגע הבא, פתאום תקבלי מכה, אז מאוד תהיי בתגובה. פתאום יגלו שיש משהו חדש שאת מזוהה איתה, ואז את סובלת מההתחלה. או היא אומרת, אוקיי, אני פחות מזוהה עם המחשבות, וזה מעניין, ואז מופיעה המחשבה שהיא מזוהה איתה. אז היא פחות מזוהה עם המחשבות באותו רגע? זה כל עולמה. היא מזוהה עם המחשבה בדיוק כמו שהיא הזדהתה לפני שהיא התחילה לעשות עבודה. אותו דבר. כי הזדהות זה הזדהות. זה אותו דבר. זה לא פחות הזדהות. זה או אפס או אחד. רק אמרתי שעצם המחשבה הזאת היא כבר הזדהות עם הרעיון הזה שאני לא מזדהה. זה כבר. נדרש לתודעה להתעורר מהחלום של עצמה. ואז מי שאתם מחוץ לחלום ולחוש את זה, לחוות את זה. וזה גם הדבר היחידי שהוא ממשי, מה יש עוד לחוש? משהו דמיוני? מה זה משהו דמיוני? כשאתה חש משהו זה... דמיוני? לכאורה זה לא דמיוני. כשאתה מגיע במשהו, זה לא... לכאורה זה לא דמיוני. אתה חש את עצמך, רק אתה חושב שזה דרך הפילטר במחשבה. היא הלבישה את הפילטר, הוא הולבש על תחושה של עצמך. יש להפנים שבעצם כל חוויה היא עצמכם. כל חוויה, כל מחשבה, הכל זה עצמכם. רק מה, המחשבה הלבישה את עצמה וככה היא מכסה על עצמכם, אז זה נראה שהיא זאת שחווה את החוויה של עצמכם. שהיא עצמכם. כן? כל חוויה זה של עצמכם. ואז היא הלבישה את עצמה על החוויה, ואז זה נראה שהחוויה שלה כהלבשה היא עצמכם. של המחשבה עצמה. אתה חווה שקט, אין תנועה. מחשבה מופיעה, החוויה של עצמך לא השתנתה. פתאום עצומת לב נעה למחשבה, והמחשבה גנבה גם את התחושה הממשית לתוך המחשבה עצמה, וגם המחשבה היא זאת שנראית היחידה שהיא אמיתית. והיא נעלמת, והתחושה שנחוותה נשארת, היא לא זזה, היא לא השתנתה. זה הכי קרוב לתיאור שאפשר לחוות את זה. בגלל זה אנשים אומרים, אוקיי, אני חש איזה תחושה. תשאלו את עצמכם, בלי מחשבה, מה התחושה? ותתבוננו פנימה עמוק לתוך זה. ואז זה עצמכם. מה עוד יכול להיות חוץ מזה? אין תחושה. אז רק החוויה של עצמכם, של עצמך, היא תחושה. היא תחושה, בגלל זה, זה
תחושת עצמכם, תחושת האני שהיא לא מחשבה. החוויה של שקט היא תחושה, היא חווייתית, זה אומר תחושה. היא בכל שדה, בכל השדה של הגוף הפיזי. היא לא בממוקנת, ממוקמת, localized, בנקודת מסוימת. זה שיהיה מנקודת מבט של התודעה. נכון? כי הגוף נמצא בתוך העצמי. זה אומר, העצמי נמצא בתוך כל תא בגוף. שזה אומר בתוך כל היקום. אפשר לתרגם שנייה לתת דוגמה? קשה. אני רוצה לבדוק אם הבנתי את זה נכון. נפגעתי ממישהו, ואני, ובתחושת הפגיעות, אני אומרת, זו מחשבה, והיא לא אמיתית. איזה תחושה נשארת לי? הפגיעות נשארת או מי שאני נשאר שם? בלי ביקורת עליה, בלי הפגיעות עצמה. אני לא יודע מה זה פגיעות. זה יצר, הפגיעות זה אומר, זה יצר רגש. אוקיי, רגש. תגובה פיזית בגוף הפיזי. שאותה קטלגנו כפגיעות. לא תגובה פיזית. תגובה מנטלית. אז רגע. מנטלית. אם מישהו אומר לך משהו ואת נפגעת, כן. זה אומר רגש, נכון? כן. מה קורה בגוף? יש כיפור מתכווץ, אוקיי. עכשיו, התודעה מקטלגת את זה. הבנתי. את התחושה. רק בלי הקטלוג הזה, איזה תחושה? תחושה. את תחווי את עצמך. הבנתי. בלי קטלוג, את תחווי את עצמך. בגלל זה כל דבר זה נקודת כניסה, אם מבינים. כן. של התודעה לנוח בתוך עצמכם. כי אני ניסיתי לשחרר את הפגיעות, ולא נשארתי עם התחושה, כי ניסיתי לברוח ממנה. וזה בדיוק נתן לה להישאר יותר ולהתעצם יותר. כן, כי זה התנגדות. כי זה התנגדות. אוקיי. זאת אומרת בעצם להישאר עם התחושה שהיא עצמנו, רק בלי הקטלוג של זה. כן, זה לשאול, רגע. ללא המחשבה, מה התחושה? ואז זה בעצם לבדוק, זה בחינה, נכון? ללא המחשבה, מה התחושה? ותתבוננו בתוך זה. מה שיכול לקרות פשוט מהר, התודעה ישר טק מקטלגת. איך שהיא מקטלגת, יש תחושה והיא בתגובה. זה קורה שלושת הדברים האלה כמעט בו זמנית. נכון. זאת אומרת, אתה צריך לתפוס את ה... שנייה הזאת בין התחוש, בין הקטלו, בין המחשבה והקטלו. הקטלוג עצמו. לפני. אם אתה לא מגיע לקטלו, אתה יכול להגיע לעצמך. אתה לא, זה עצמך. זה עצמך. זאת אומרת, אתה צריך לדעת... לשאול את השאלה. ללכת על ה... לשאול את השאלה, לא צריך. על החבל הדק. החבל הדק הוא השאלה. כי אחרי השאלה, אם לא מופיע מחשבה ויש מספיק ערנות, אז מה שנשאר זה אתם עצמכם. רק מה, אם אין מספיק זיהוי של מחשבה והיעדר מחשבה, בעצם לא רואים את זה. אז שואלים שאלה וישר מחשבה מופיעה, אין מרווח. יש לעשות לתודעה, לתרגל, להתחיל לפתוח את המרווחים לא במצבים האלה. כן, לפתוח. בעצם נשארנו בחלום אם אנחנו ממחשבה למחשבה. נכון. אין, בעצם זה סרט. אין הפסקה בסרט בכלל, אין לי שום מושג שיש מסך. כן. אין מסך, מה המסך? כן. רק סרט, וגם אם אני מבין שיש מסך, אני לא רואה את המסך, אז מבחינתי הוא לא קיים. כן. ואני לגעת בו, אני אפילו לא קם, לא קם, לגעת בסרט ולראות מה החוויה. אין שם סרט, לא יוכל לחוות את הסרט. כל מה שאני אחווה זה את המסך. כי הסרט הוא דמיוני והמסך הוא ממשי.
והמסך זה מי שאני, והסרט זאת, זה התודעה. היא מקרינה את הסרט. והיא גם, היא גם זאת שחושבת את המחשבות, זה לא, זה לא מי שאתם. כי אחד הדברים לתודעה, אם היא מנסה להבין, איך זה יכול להיות שמי שאני זה, איך זה יכול להיות שאני זה לא שחושב. את זה היא לעולם לא יכולה. נחזור על זה? כן. הרי מה היא מנסה לשאול? רגע, מי זה שחושב? זה כאילו מי שאני. מי זה שחושב? הרי מי שאני לא חושב. הוא ללא מחשבה. אז מנקודת המבט של התודעה, היא זאת שחושבת. כן. אז איך היא תגיע למסקנה שהיא לא זאת שחושבת? צריכה לשאול, לנחקור. לא, היא לא יכולה. צריכה לצאת מעצמה כדי לראות. היא לא יכולה לצאת מעצמה. כשהיא נחה, זה אני עצמי. Okay. כשאני חווה את עצמי, ואז המחשבה מופיעה, ויש תובנה שמי שאני לא זז. זה אני. אז אני לעולם לא חושב. רק מנקודת המבט של המחשבה, לנסות להבין שאני זה לא שחושב, אני לא יכול. כי איך שאני אבין זה כבר מחשבה שתופיע. אז רגע, מי חשב את זה? אני. רגע, אני לא זה שחושב. זה עוד מחשבות. רק מנקודת החוויה של עצמי, זה ברור. אז אני לעולם לא חווה פחד. כי אז אנשים שואלים, אתה חווה פחד? ברור שלעולם לא. אני לא יודע אפילו מה זה פחד. לעולם לא חוויתי את הדבר הזה. כי אני לעולם לא זז. אתה חושב? מה פתאום? אין לי שום מחשבה. ואז התודעה אומרת, מה? גם אני רוצה. שלא תהיה לי שום מחשבה. רק כבר היא חושבת. כי היא מהנקודת מבט של התודעה, היא לא יכולה להבין את זה. רק מהחוויה של מי שאני, זה ברור. אני ללא מחשבה, אני ללא תנועה, אני חסר פחד. אין לי שום העדפה. אין לי שום רצון. וזה תמיד, לא, לעולם גם לא משתנה, זה לא יהפך אחרת. ומנקודת המבט של המחשבה, היא חסרת מנוחה, הפחד מניע אותה, היא רוצה או לא רוצה, היא מתווכחת או לא, זה לא משנה. אפשר לפטר אותה? לא צריך, היא לא, היא לא אמיתית. נכון? אז איך מפטרים אותה? מפסיקים להזין אותה. לחשוב, מפסיקים. להזין למשכורת, ואז היא נעלמת. אם לא נותנים לה משכורת, היא מפסיקה. היא שווה. אז מה זה אומר לא לתת לה משכורת? לא לתת לה תשומת לב. לא לתת לה תשומת לב. אני משהו רוצה להבין, קצת לשאול. היום הייתי באיזו סיטואציה שבדרך כלל, לפי התפיסה שלי, התפיסה, אז אני חושבת שיש מחשבה, והמחשבה גורמת לי לרגש מסוים, ואז אני חווה את הרגש. אבל היה, הייתי באיזו סיטואציה שהייתי, כאילו עלו לי, הייתי נורא מוצפת, ואז מצאתי את עצמי נכנסת, כאילו בהסברים, לדפוסי מחשבה שאני רגילה אליהם, אבל פתאום אמרתי, רגע, אולי אני מנסה להסביר את, את מה שאני חווה בדרך שאני מכירה, אבל אולי, אולי זה משהו אחר, כאילו, אז אני מובנת או לא כל כך? כן. אז לא יודע אם את מובנת, אני מתבונן לתוך עצמי. אוקיי. טוב, אז אנחנו לא שונים. בדפוס, התודעה היא אותה תודעה. אז השאלה שלי היא כאילו, אני פשוט הייתי צריכה לחוות לפי מה שאנחנו מנסים להבין פה. הייתי צריכה לתת לחוויה הזאת פשוט להיות ולא לנסות להזיק. אני לא יודעת, כאילו מה ש... זה לבדוק, ללא מחשבה, מה החוויה. אבל בכל זאת, לא ידעתי להסביר אם זה מהמחשבה הזאת, או שאני מלבישה את המחשבה, אם הרגש הוא כתוצאה מהמחשבה, או שאני מלבישה את המחשבה על הרגש... רגש תמיד זה כתוצאה מאיזה מחשבה, שהתודעה מאמינה שזה אמיתי.
אבל יכול להיות שסתם יש איזושהי הצפה רגשית ממשהו לא מודע, ואז אני מנסה נכון. להסביר את זה בדרך שאני רגילה. יכול. ואז כאילו איך אני מזהה? זה לא משנה פשוט? לא, זה לא משנה. אוקיי, שניהם? זה לא משנה, כי ברגע שיש את הרגש, כן? ואת מעוניינת לבחון מה זה התחושה הזאת, בשביל לחוות את זה, אז ללא מחשבה, מה התחושה? ואם את מקטלגת, אז ללא המחשבה הזאת, מה התחושה? והצפה, אם תסתכלי, את יכולה לתת את הדוגמה מה היה? פשוט כל המציאות שלי עכשיו היא מאוד בכאוס כזאת, אז אני, עולים לי כל מיני דברים שאני חלקם מנסה להסביר אותם מתוך ההרגילים הישנים, וחלקם פשוט זה בכי מכל דבר וכל מיני דברים מהסוג הזה ורגשות ו... טוב, זה יכול להיות ניקוי, כן? ניקוי זה אומר ניקוי. או שזה ניקוי, או שהמחשבות מזהמות כל פעם מחדש, ואז כל הזמן צריך לעשות ניקוי, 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 זה לא נגמר, לא? זה גם יכול להיות. זה מין לופ כזה, הרגשתי מין לופ כזה גם. ניקוי זה אומר, ניקוי יכול להיות פיזי, רגשי ומנטלי. תתחילו לזהות שאם יש מציאות חוץ מברגע, זה מאוד מהותי. אם יש מציאות חוץ מהרגע? כן. כי כשאני אומר המציאות שלי... שאני נמצאת בה. מתי? Okay. אם, okay. אם לא שואלים מתי, התודעה לא עוצרת לראות. למה אתה מתכוון? אני מבינה שכאילו השקט... הוא לא זז, לא, לא מדבר וזה על לא השקט. משפיע עליו. אני כי... לא מדבר על השקט. אוקיי. אני מדבר על המציאות, מה שקורה. אוקיי. חיים. זה כמו, אני אתן דוגמה. מה אתה עושה? אני אשאל אותך, מתי? עכשיו או שעשיתי, אז מה? ברגע ששאלת מתי, זה ייתן לך מיקוד. או זיכרון, חלום, או דמיון עתיד, או עכשיו. וגם כשתתאר את עכשיו, זה רגע אחרי, רק זה יהיה הרבה יותר, יחזיר את התודעה להתפקס על מה שקורה. ייתן לבהירות. אבל, רגע, אוקיי. אני כאילו מבינה את זה תיאורטית, אבל בכל זאת, עכשיו אני יושבת פה והכל שקט ונהדר וזה, אבל בכל זאת, יש את העובדות של החיים, מה שנקרא. איפה הם? איפה הם? כן, העובדות. הם במציאות החיצונית. איפה המציאות החיצונית בשבילך? היא גם בתוכי. מתי? היא כל הזמן בתוכי. כשאני פה, אני גם יודעת שאני... עזבתי את העבודה, ושמחרתי את הבית, ושזה וזה. רגע, תצרי שנייה. אוקיי. זה לא משתנה שאני יושבת פה בשקט. עזבת העבודה, מה ההוכחה בכלל שעבדת, בלי להיזכר בזה? ואם אני אשאל עוד שאלה, אם אני אתן לך כדור, שימחק לך את הזיכרון עכשיו. אני פעם. תיתן לי את כל החבילה, אני מנסה. אני אתן לך כדור שימחוק לך את הזיכרון. אז עבדת או לא עבדת? ורק את תהיה למה שקורה. אני מבינה שזה כאילו בעבר, אני מבינה. אוקיי, את רק תהיה רע למה שקורה. אז עבדת או לא עבדת? אני לא יודעת, כאילו, כי עכשיו אני לא עובדת. אז עבדת? אני לא יודעת אם עבדתי או לא עבדתי. יופי, והחיים שלך, איפה עוד חיים יש לך? יש לי חיים רק בעכשיו, אבל עדיין משהו לא מתחבר לי. אבל התודעה, לא, היא, בגלל שהיא בהזיה קלה, היא לא מצליחה לראות.
לא מצליחה. נע בין עבר לא, והיה, כל מה שהיא עשתה או לא עשתה, זה היה בעבר. אוקיי, היה. זה קיים? עכשיו, זה לא קיים לגביה, או לגביי, זה לא קיים עכשיו, אבל היא עבדה, היא עשתה, לא משנה שגם עבדה, גם כן... החזרת את זה. קיימת את זה מחדש. יצרת, ברגע שהבאת את זה חזרה, יצרת את זה. הבנתי שהיה משהו בעבר. אני מבין אותו. ועכשיו, מה שאני חווה ומה שאני, החיים האמיתיים שלי, זה הרגע ברגע הזה. זה הרגע, אפילו לא רגע ברגע. כי זה נגמר ואז מתחיל, אוקיי, זה כן רגע ברגע. עוד פעם יצרתי המשכיות. זה אומר רגע, יש גם רגע הבא. ויש גם רגע קודם. פשוט התודעה רק נע במרווח יותר קצר. במקום היא אומרת יום ביומו, זה רגע ברגע. שבוע שבוע, חודש בחודש, שנה שנה, אותו דבר היא עכשיו עושה את אותו טריק על רגע עבר ורגע הזה ורגע הבא. זה אומר עבר, הווה, עתיד. היא עושה את אותו דבר. אז מה שקרה לה, קורה לי גם כן, זה שינה לעבר, עם הזיכרונות, עם המחשבות, ככה וככה וככה היה לה. ואני אומרת, עכשיו אני פה. וישר היא מדמיינת עוד רגע. רגע. מה אם... עכשיו... זה אומר, עכשיו אני פה, ואיך היא מדמיינת את העתיד? יש לי בית. לאן היא הלכה? לעתיד. לא. אה, לעבר כמו שלך לעתיד. היא חזרה לעבר, לזיכרון. וככה היא שוכחת. היא רגילה לחלום, והיא רגילה להאמין שמה שהיא חולמת זה אמיתי. ואז באותו רגע היא לא רואה את המציאות. זה נקרא להלביש את החלום על המציאות. ואז היא אומרת, החיים ביום יום, החיים כאילו יש יום יום. היא אומרת, החיים שלי מחוץ למה שקורה. כי מה היא משתמשת? התודעה משתמשת ברגע הזה בשביל הרגע הבא. אז כך היא, מה היא, אין את הרגע הזה. יש רק את הרגע הבא, ואת הרגע הקודם. ובעצם אז היא אומרת, כל החיים שלי זה הרגע הבא והרגע הקודם. זה החיים שלי. רגע, יש לי שאלה. אבל אם הייתה לי, אם קרה לי משהו שזה שייך לעבר, או כל המחשבות שהיו, האם יכול להיות שהתחושה מתמשכת גם עכשיו? לא. אם אני לא חושבת על זה, אז היא לא מתמשכת. אני... חומר טוב, אה? זה חומר טוב, אבל אני הייתי בים, שכבתי שם, אמרתי לעצמי, טוב, מה את רוצה, מה את חושבת? עכשיו את בשקט. יש לך כל מה שאת צריכה, אז מה בעיה? תשימי לב שאת חלמת. לפני רגע, זזת לחלום. זיהית את זה? זה שהחושים פה... שמעתי את זה? כן. לאן הלכת? לאתמול? לעבר? ראית את התמונות אפילו. כן, נכון. אז חלמת. אוקיי. עם החושים פתוחים לרווחה. זה מצב חלום בהירות. זה. נו, אוקיי. בסדר, מה? תאר לחלום או אתה חושב שזה אמיתי? לא. באותו רגע. אתה מבין שזה לא אמיתי, אתה מבין גם שזה היה, אתה מבין גם שזה נגמר. זה משהו שחווית, שראית. באותו רגע זה לראות את זה. כשיושבים והמחשבות הן נעות, אתם רואים שהתודעה חולמת? או שאתם איתה נעים ואתם מאמינים שהיא? עכשיו... במקום לשבת במה שקוראים מדיטציה, ביום יום אתם רואים שהיא חולמת? או שאתם נעים איתה ואתם חושבים שמה שהיא חולמת זה האמת. זה, נסתכל מה אנשים חושבים, מדיטציה. רק תתעוררו מהחלום, זה זה. תמיד מלווה בתחושה טובה. בטח. כי... כי מפחיד לחלום.
לפעמים מתחיל לתורה. לא, אף פעם לא. זה לא החוויה שלך. אף פעם לא נבהלת מזה שהיא תורה, תמיד חווית שחרור שהיא תורה מהחלום. גם אם הוא היה חלום מאוד טוב, מדהים, כשהיא תורה, תבן שהוא חלום השתחררת היית לקודה שם בתוך החלום. זה נקרא being trapped in a dream, להיות לקוד בתוך חלום. תלכו לחוויה. מלכודת דבש. רק זה מלכודת. אז זה לא, אף פעם, זה תמיד משחרר. לא משנה איזה חלום. אפילו אם חלמתי שזכיתי ב-10 מיליון והתעוררתי והבנתי שזה חלום, בסופו של דבר זה... שחרר אותך. מה אתה עושה עם 10 מיליון? כי הבנת שזה לא אמיתי. אז איך אני אתמודד עם המציאות? הבנת שזה לא אמיתי. כי מה זה משנה? אז הרי זה יתהפך. זכית ב10 מיליון בחלום, ברגע שהאמנת שזה אמיתי, ישר מלווה בזה מה? קטלוג... פחד. מה פחד? הנאה? לא. ברור לי שכאילו זה מלווה בלפי... ישר פחד. תראה, אם אתה... לא פחד שאני אאבד את זה. כיף שקיבלתי את זה. ואז זה אומר, הכיף תלוי במשהו, בכסף. יש... אוקיי. זה ההשלכות שהתודעה ישר עושה. נכון, הכיף תלוי בכסף, נכון. זה אומר עכשיו, אני לא רוצה לא לחוות כיף. ואם אני אאבד את זה, אז אני אחווה אומללות, לא כיף, בדיוק הפוך מזה. אני גוד, ישר יושא את הקשים הזה. כי הנה בין הנאה לכאב. אז אין לה שום, זה ההשלכה היחידה שהיא עושה, במכה היא עושה את זה. זה אומר, בגלל זה כל חלום מפחיד. כל חלום מפחיד. תסתכלו, אתם תראו את זה ביניכם ובין עצמכם. ואז אי אפשר, התודעה מפסיקה להיות בהזיה ולהאמין. היא מאופנתת, היא פנתה את עצמה כבר. מה זה אומר? היא אשליה. היא שכחה שהיא אשליה, והיא מאמינה שהאשליה שהיא מדמיינת היא האמת. היא פנתה, היא כבר התבלבלה בתוך ההתנות של עצמה. ואז היא לא יהיה בלבול ורעיון שמפחיד אותה גם ככה, שלהתעורר מהחלום זה דבר שיכול להיות שלילי. לא יכול להיות. כשאני שומע את זה, זה אומר שהתודעה עדיין מבולבלת. היא לא באמת רואה את החלום. היא לא הבינה לעומק מה זה חלום. מה המשמעות של החלום? גם חלום טוב. זה לא, זה פעו, זה הכל, זה מפחיד. כי אם הוא טוב, הטבע של חלום הוא להשתנות, נכון? אז שהוא טוב, הוא מבטל את הרע. ובגלל שהוא משתנה, מה שיעקב אחרי הטוב זה רע. ואז שיהיה רע, יהיה פחד שלא יהיה טוב. ואז מה שיעקב אחרי הרע זה הטוב. הם עוקבים אחד אחרי השני ומבטלים אחד את השני. אז מי רוצה לחלום? רק מי שלא רואה את זה. התודעה לא רואה את זה. אז היא מאופנתת, ואיכשהו היא עוד מדמיינת, היא מקווה שיהיה שם טוב. היא לא קולטת, היא פשוט לא מבינה. וכשרואים, אז התודעה, היא מסכימה, כי היא לרגע דיהיפנוטייזד, היא השתחררה מההתנות של עצמה.